אנחנו לא עשינו מה שצריך, והחזבנו את כל מי שאוהב את מכבי חיפה. אני חושב שהלכנו באמת, כפי שאתה אומר, חורנית. כל מה שהיה טוב עד עכשיו הביא אותנו למצב הזה, כמו משחק קבוצתי ומשחק הגנה מאוד אגרסיבי ומאוד מאורגן, שהעמיד את היריב על מעט מאוד הזדמנויות. היום ראינו שהפועל ניצלו מקסימלית את ההזדמנויות שלהם, פנדל. שיחקו עם חלוץ בודד, וכל פעם שהוא נע לבין לבין הם הביכו אותנו. וזה באמת לא היה טוב מבחינתנו, אסור לנו לשחק ככה. אנחנו חייבים להתעשת ולבוא ולעשות את הדברים אחרת. כי בכדורגל, כשאתה פעם אחת לא עושה מה שצריך, אתה מקבל בראש. יש המכבי חיפה כל כך תלויה ביניב קטן? היום אנחנו יכולים לראות את המנהיגות של יניב קטן ואת העבודה שהוא עושה. בוודאי שהוא שחקן מאוד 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 חשוב, ויכול היום יכולנו לראות כמה הוא היה חסר. אם אתה מסתכל לפני המשחק, אז לא הייתה לנו שום סיבה לדאוג, כי באמת הקבוצה שלנו שחקה לאורך הרבה מאוד זמן בצורה מאוד מסודרת, ולא הגיעו נגדנו למצבים, וההגנה הייתה טובה. והיום הפוך לחלוטין, כל כדור היה מסוכן וכל כדור הביך אותנו ולא שחקנו כמו שצריך. אתה אף פעם לא יכול לצפות ולדעת. יכול להיות שהמצב הזה הביא אותם בצורה כזו עם מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה, אבל בסך הכל הכללי יש להפועל תל אביב שחקנים טובים, זה אף אחד אסור לו לשכוח, אבל הם באו מבחינה מנטלית מאוד הפוך על הפוך, ואנחנו היינו הפוכים, לא עשינו מה שצריך, לא מבחינה מנטלית ולא מבחינה טקטית, ולא עשינו מה שנדרש. פשוט שחקנו טוב. אין פה תירוצים, באנו באמת עם הרבה מוטיבציה. דיברנו לפני המשחק, באמת שרצינו לבוא ולתת את הכל המגרש, אבל לפעמים לא הולך. כן, אבל לא רוצה להסתכל רק על רביעת הגנה. הגנה זה כל הקבוצה, אני לא רוצה להאשים שחקן כזה או אחר. באמת שכל הקבוצה לא שיחקה מספיק טוב, וזה הכל. אנחנו צריכים לבוא למשחק הבא, להרים את הראש ולנסות לתקן. אין ספק שיניב היה מאוד חסר, שחקן מאוד משמעותי בקבוצה, ובאמת שרצינו למרות הכל לשמח אותו ולתת פה ניצחון. אבל אנחנו קבוצת כדורגל גדולה, זה מכבי חיפה. גם אם שחקן כזה או אחר לא נמצא, יש שחקנים ראויים ומתאימים בשביל להחליף. ראינו היום את הפועל תל אביב שמספר שחקנים לא שיחקו, ושחקנים שהחליפו עשו את העבודה.